טוב, פסיכו-קוגניטיבית חיובית, עושר וחוסן נפשי. ההרצאה הזאת מיועדת לימים שלנו, לימים אלו, ימים של מלחמה, ימים של אנשים שנמצאים במצוקות, חלקן כלכליות, חלקן פיזיות, ובעצם ההרצאה הזאת הרצאה שהיא קצת אגואיסטית, ואני אסביר למה אני מתכוון. אני רוצה שאתם פרסונלית תהיו מאושרים ובעלי חוסן נפשי. למה? מכיוון שאם אתם בעלי חוסן נפשי, אם אתם מאושרים, אתם יכולים לבזוק מהטוב ומהאושר על כל סביבתכם, לנהל את העניינים, לקבל את ההחלטות הנכונות, ולצאת מחוזקים מכל משבר שאנחנו נמצאים בו. אם אתם לא בעלי חוסן נפשי, ואתם לא מאושרים, מה שאתם תעשו זה, אתם תהפכו את הסביבה שלכם לעוד יותר אומללה, לעוד יותר כאוטית. אז בעצם אנחנו נמצאים כאן בהרצאה שמסבירה לנו איך להיות מאושרים, איך לחזק את עצמנו, והיא מותאמת למצב הנוכחי. אני אציג את עצמי לשנייה, אני עורך דין, אני פסיכולוג קוגניטיבי, דוקטור רינו ניימן, וההרצאה הזאת היא כאן בשבילכם. תראו, קודם כל צריך להסביר ולהבין מה ההבדל בין פסיכולוגיה רגילה לפסיכולוגיה שנקראת פסיכולוגיה חיובית. אז מה זה בעצם פסיכולוגיה רגילה? פסיכולוגיה רגילה זו פסיכולוגיה, המטרה שלה היא בעצם מאוד מאוד פשוטה. המטרה שלה היא להפוך אנשים במינוס לאנשים ממוצעים. מה זאת אומרת אנשים מינוס לאנשים ממוצעים? אם אני מדוכא, אם יש לי חרדות, אם יש לי הפרעות נפשיות, המטרה של הפסיכולוגיה הרגילה היא להביא אותי למצב של נורמל. אבל מה זו פסיכולוגיה חיובית? פסיכולוגיה חיובית זה משהו אחר לגמרי. פסיכולוגיה חיובית זה לקחת אנשים נורמטיביים, כמוכם, ולהגדיל את רף האושר שלהם. זאת אומרת, אם אתה ברף אושר של 6, אז הפסיכולוגיה החיובית צריכה להביא אותך ל7-8. אם אתה ברף אושר של 4, ל6-7. הרעיון הוא לשפר את הקיים הנורמטיבי. זו בעצם פסיכולוגיה חיובית. ואז את השאלה הבסיסית. שאלה בסיסית. איך אני גורם לך להיות מאושר, או לך להיות מאושרת? איך אני בכלל מצליח לשנות את רף האושר שלכם? אבל לפני זה, חברים, יש לנו שתי שאלות מקדמיות. קודם כל, מה זה הקטע של הקוגניטיבית חיובית? ושאלה נוספת, מה זה בכלל אושר? אז בואו נדבר רגע על הקוגניטיבית החיובית. הקטע של הקוגניטיבית החיובית הוא מאוד מאוד פשוט. צריך לשנות את הדרך בה אנחנו חושבים. ואם בתום ההרצאה הזאת, אני אצליח לשנות לכם ולו אלמנט קטן בחשיבה, אני את שלי עשיתי. עכשיו אתן לכם נגיד דוגמה מהמצב שלי. אני מרצה שנים רבות באוניברסיטאות, במכללות, בפני גורמים צבאיים, בפני חברות שונות, והיה דבר שבתחילת הדרך תמיד הפריע לי בצורה קיצונית. שמישהו היה מגיע לי באיחור להרצאה. הייתי בתחושה שהוא בז לשיעור, שהוא לא מכבד את המרצה, שלא מכבד את האנשים שסביבו. ואז, בשנים האחרונות, הייתי אומר כששערותיי הלבינו, אבל זה לא המצב, כששערותיי הצטמצמו, או כשהמפרצים התעצמו, תראו לזה איך שאתם רוצים, הסתכלתי על זה בצורה אחרת לגמרי. איזה יופי שיש בן אדם, יש לו משפחה על הראש, עבודה על הראש, עוד עשרות דברים אחרים, ועדיין הוא מוצא לנכון להגיע ולנכח בשיעור או בהרצאה שלי, אפילו ל10 דקות. זאת אומרת, כל אופוזיציה רלוונטית ניתן לשנות אותה, ולנסות להפוך אותה למשהו חיובי. והאלמנט השני, מה זה בכלל אושר? האם כשאני אוכל שוקולד אני מאושר? אז התשובה היא כן. אבל אם אני אוכל מלא מלא שוקולד, זה כבר לא יהיה לי טעים. וגם כשאני אוכל שוקולד, זה זכות שאני בכלל חושב על מה? על זה שאני אעלה עכשיו 20 קילו בשביל השוקולד הזה. זאת אומרת, כשאתה מסתכל על אושר כהגדרה,
אין לזה בדרך כלל הגדרה מדויקת. ואני אתן לכם פרמטר טוב לאושר. אם הזמן עובר מהר, זה אומר שאתם מאושרים, ושזה מעניין לכם. זאת אומרת, אם הזמן של ההרצאה הזו יעבור לכם מהר, כנראה שהיה לכם נחמד בזמן ההרצאה. כנראה שהייתם מאושרים. אבל בואו נסתכל רגע, מהם הפרמטרים שמאפיינים אנשים מאושרים? האם בריאות? אז קודם כל התשובה היא כן ולא. כן ולא. תראו, אם יש לכם מצוקה בריאותית, וכל הזמן סובלים מכאבים, וימיכם ספורים, כנראה שלבריאות תהיה איזושהי השפעה. אבל ממצאים רבים מראים שאנחנו מסתגלים. נתקו לדוגמה אנשים שהורידו להם את הרגליים, הורידו להם את הידיים, יכולים במחלות כרוניות, וגילו שלאט לאט רף האושר שלהם מתאזן. כלומר, גם לאחר מצוקה בריאותית, רף האושר חוזר בסופו של יום להיות כמו רף האושר שלפני המצוקה הבריאותית. מה עם כסף? האם כסף עוזר לנו? האם הרבה נכסים, הרבה דאגה? אז תראו, אז גם פה התשובה היא כן ולא. ברור שאם אתה במצוקה כלכלית, וברור שאם אתה חושב מאיפה תשלם את הכסף למשכנתה בחודש הבא, ברור שאם אין לך כסף לקנות לילדים שלך אוכל, ברור שאתה נמצא במצוקה, מצב של חוסר עושר. אבל הבשורות הטובות הן שגילו שמרף מסוים של כסף שיש לך, של עושר בעין שיש לך, זה כבר לא רלוונטי. זאת אומרת, אם יש לך $1,000,000 או $10,000,000, זה לא רלוונטי. עכשיו פה נכנסות קצת בשורות רעות שוב. גילו, ואני עושה איזשהו שקלול, אם נמצאים מחוץ לארץ, ומהוון אותם לאלמנטים בישראל. אם אין לך משכנתה, ואתה חי לבד ואין לך ילדים ופרנסה לדאוג לאנשים אחרים, 20,000 נטו יספיקו לך. למה זה בשורות רעות? כי לא לכולם יש 20,000 נטו ודירה על שמו. אוקיי? אבל תדעו, כסף הוא חשוב, אבל מרף מסוים כבר לא משפיע. מה עם זוגיות, חברים? מה עם זוגיות? אז בניגוד לכל הבדיחות, ובניגוד לכל מה שאומרים, ובניגוד לטענה, שיותר נכון היא עובדה, שבישראל כ-47% מהזוגות החילונים מתגרשים, עדיין זוגיות הופכת אותך למאושר, זוגיות הופכת אותך למאושרת. עדיין אנשים מסמלים כחלק מפרמטר של עושר מבחינתם, את העובדה שנמצאים בזוגיות טובה ופרודקטיבית. מה עם מסגרות חברתיות? מסגרות חברתיות הן הדבר הכי משמעותי בסוגיית העושר. זה חייבים להבין. מסגרת חברתית תומכת, ויש לך עם מי לדבר, יש לך חברה להתרועע עימה, יש לך מה לעשות בחברת אנשים אחרים, זה מאוד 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 משמעותי, זה פרמטר בסיסי וראשוני לאושר. אנשים בודדים הם בדרך כלל אנשים אומללים. אני אמליץ כאן ואמליץ גם בהמשך ההרצאה, להגדיל את המסגרות החברתיות שלנו ככל האפשר. לעשות ספורט בקבוצה, לעשות קריאה בקבוצה. מפה אתם יודעים, לקחת גם לעוד פרמטר, הדת. אנשים תמיד היו בטוחים, וכולכם היו בטוחים תמיד, שדת היא מהווה איזשהו גורם שהוא מדכא. כי יש הרבה איסורים, ויש הרבה דברים שצריך לעשות ואסור לעשות, אבל גילו שדת זאת מסגרת חברתית מעולה שתורמת לאושר. אתה לא בא לבית כנסת יום אחד, כולם שואלים איפה אתה. אתה לא מרגיש טוב, כולם יכולים להביא לך מרק ועוף. אתה במצוקה כלכלית, יש לך את הגמחים. זאת אומרת, המסגרות החברתיות הן מאוד מאוד משמעותיות. אם אני יכול לתת לכם עצה אחת מכל ההרצאה הזאת, התמקדו במסגרות חברתיות פרודקטיביות. עבודה מכובדת, פרמטר הבא, אני מכניס את זה למונח של מטרה. אדם צריך שתהיה לו מטרה לנגד עיניו, שמציבה לו גם ערך עצמי גבוה, והיותו חלק מארגון, אך עם זאת בולטות בארגון. עבודה מכובדת, מפרנסת, עם סביבה חברתית תומכת, היא מאוד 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 משמעותית. אני תמיד מזכיר לאנשים, קצת יותר מבוגרים,
שכשאתה מגיע לגיל פנסיה, הדבר הראשון שאתה חייב לדאוג לעצמך בגיל פנסיה, אחרי שסיימת את העבודה המכובדת, היא לדאוג להיות עסוק ומוקף בחברים, להתנדב, שיהיה לך סדר יום, שתדע מה אתה עושה כל שעה משעות היום, ולא תשקע לשעמום ולחוסר תועלת וחוסר תוחלת. והנה חברים, שימו לב לפרמטר האחרון. אולי אושר הוא בכלל דבר מולד. אולי, אין מה לעשות עם האושר. או שנולדת שמח, מאושר וטוב לב, או שנולדת פארטי פופר. מה זה פארטי פופר? אדם שהורס מסיבות. אז שימו לב, התשובה היא כזאת. מחקרים מצאו ש50% מהאושר זה אכן דבר מולד. אין מה לעשות. כמו שגובה זה דבר מולד, כמו שאינטליגנציה זה דבר מולד, גם אושר זה דבר מולד, אוקיי? עכשיו, אבל כמו גובה ואינטליגנציה, ניתן לשחק עם זה. זאת אומרת, אם אתה בן להורים גבוהים מאוד, לא תקבל אור שמש, לא תעשה ספורט ולא תישן מספיק בילדותך, אתה לא תקבל כל פוטנציאל הגובה שלך. איך זה קשור לאושר? שימו לב, 50% מהאושר מולד, 25% מהאושר סביבה, 25% מהאושר זאת עבודה עצמית. עכשיו שימו לב, כשאני מדבר על סביבה, הסביבה לעתים אתה יכול לבחור לעצמך את הסביבה. אני רוצה לגור בעיר הזאת ולא בעיר הזאת. אני רוצה לעבוד בעבודה הזאת ולא בעבודה הזאת. אני רוצה לבחור את החברים האלה ולא את החברים האלה. אוקיי? אתה יכול לקבוע לעצמך את הסביבה, והתחושה העצמית זאת עבודה עצמית. אנחנו יכולים לעבוד אינדיבידואלית על האושר שלנו, וזה בעצם הכלים שאנחנו נותנים פה בהרצאה הזאת. זאת אומרת, שתבינו את המשמעות. אם נגיד, נולדת פארטי פופר, אתה מבאס ומבואס, רמת האושר שלך היא 4, בשוטף, באמצעות בחירת הסביבה ועבודה עצמית, אתה יכול להגיע ל7-8. ו7-8 זה כבר מכובד לחלוטין. וחברים, בואו קצת נבין בהמשך איך אנחנו עושים את זה. עכשיו, מה זה חוסן נפשי? מה זה חוסן נפשי? אני מקריא, שיהיה לנו פשוט. חוסן נפשי הוא מונח המתאר את היכולת להתמודד עם מצבי משבר ולחץ, ולהסתגל לנסיבות החיים החדשות, אשר נוצרות בעקבות אירועים אלו. המאפיינים של אנשים עם חוסן נפשי הם תחושת שליטה על אירועים שקורים בחייהם, תחושת מטרה ומעורבות בחיי היום-יום. גמישות ויכולת להסתגל לשינויים חדים ובלתי צפויים. חברים, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לו ונדרשים לו היום. מלחמה בעזה, מלחמה בצפון. חלק מהאנשים נמצאים בקשיים כלכליים, רצים לאזעקות, רצים לממ"דים, רואים טלוויזיה. אבל אנחנו לא צריכים רק להתחסן בשביל עצמנו, כמו שאמרתי, אגואיסטיות. אנחנו צריכים מה? להתחסן גם בשביל הסביבה. אנחנו צריכים להתחסן בשביל הסביבה, כדי שנוכל להרעיף מהחוסן הנפשי שלנו ומהאושר הפנימי שלנו כלפי כולם. גם אושר זה דבר מדבק, וגם בסה זה דבר מדבק. אנחנו צריכים להיות בצד של החוסן הנפשי ושל האושר, כדי שנוכל להיות פרודקטיביים, יצירתיים וחיוביים. איך להשיג חוסן נפשי? קצת מושגים. אני אתן פה 2 מושגים בסיסיים, שדרך אגב, הם מצויים בספר שלי, הספר הבלתי מאושרים בהוצאת סטימצקי. אני רוצה לדבר איתכם על המונח הראשון שנקרא מציאות ביוסובייקטיבית. מה זה בעצם מציאות ביוסובייקטיבית? מציאות ביוסובייקטיבית זה בעצם הבנה שכל מה שחשוב לנו כמעט זה הבל הבלים. ואני אסביר למה אני מתכוון. כל מה שמביא לנו אושר, כל מה שאנשים אחרים מסתכלים עליו, כל המהות שלנו היא בעצם מציאות ביוסובייקטיבית, ואני אתחיל להסביר את המונח. בפועל, מה אדם צריך כדי להיות מאושר? מערה, עץ חרובים, נחל זורם, ושיהיה לנו אפשרות למים ודגים, וכבשה, ושיהיה לנו בשר וחלב.
אבל מה קורה בעולם של היום? מניות, דתות, גבולות, כסף, משכנתה, כל המונחים האלה הם מונחים ביו-סובייקטיביים, ואני אסביר. אני אסביר בצורה מאוד מאוד פשוטה. אם אני לוקח קוף ושם לו לבחור ערימת בננות או חופן יהלומים, הוא יבחר את הבננות. למה? בננות זה טעים, בננות זה אכיל, בננות זה פרודקטיבי. למה אנחנו נבחר ביהלומים? כי במציאות הביו-סובייקטיבית שלנו, יהלומים הרבה יותר משמעותיים מבננה. ואני אסביר. מה זה מציאות ביו-סובייקטיבית? זו מציאות שבה בני האדם האחרים נתנו ערכים לדברים מסוימים, ובגלל שהם נתנו ערכים לדברים מסוימים, הדברים האלה חשובים לנו. וזה בעצם כל מה שסובב סביבנו. יש לי פה דוגמה מאוד יפה, שימו לב, ואן גוך. מדובר בפיסת נייר שזרקו עליה כמה צבעים, אבל היא שווה נגיד 100 מיליון יורו. למה? כי במציאות הביו-סובייקטיבית שלנו, ציור של ואן גוך הוא בעל משמעות. קנית את הציור של ואן גוך ב-100 מיליון דולר. במציאות הסובייקטיבית הוא שווה 100 מיליון דולר. למחרת התברר לך שזה זיוף. במציאות הביו-סובייקטיבית הציור שקנית אתמול ב-100 מיליון דולר, שווה עכשיו שקל. עכשיו, זה לא רק בזה, זה הכל, גם שטר של 100 דולר. מה מקנה לו את הכוח שלו? זה שכל בני האדם מאמינים שבאמצעות ה-100 דולר הזה ניתן לקנות מוצרים. עכשיו, זה לא רק בזה, גם דתות זה מציאות ביו-סובייקטיבית. כי בני האדם החליטו שמאמינים בדברים מסוימים. גם גבולות של מדינות זה מציאות ביו-סובייקטיבית. כי בני האדם החליטו שכאן המדינה הזאת ושם המדינה הזאת. זאת אומרת, כמעט כל דבר שמקיף אותנו, שאנחנו מאמינים בו, שחשוב לנו, ריבית, משכנתה, מע"מ, מניות, הכל זה בני אדם, נתנו לזה משמעות. בלי בני האדם אין לזה שום משמעות. עכשיו, זה קצת נותן אלמנט טוב וחיובי. למה? כי זה בעצם מראה שהכל זה שטויות. כל הדברים, דרך אגב, אני תמיד אומר לאנשים, נסו להיזכר בבעיות שהיו לכם לפני שנתיים. מה הפריע לכם לפני שנתיים? רוב האנשים לא זוכרים בכלל. לכן, גם בבעיות שיש לכם היום, אם תנסו לזכר בהם לפני שנתיים, הם יהיו חסרות משמעות. צריך להבין, הכל בסופו של יום הוא הבל הבלים. מונח נוסף, נמר הקרח, חברים. תראו, עשיתי לכם גם נמר בקרח וגם נמר פה. מה זה נמר הקרח? אני פה רוצה להסביר. שימו לב. רוב הפחדים שלנו הם אינם רציונליים. אינם רציונליים. הם פחדים של קרח, שניתן להעמיס אותם באמצעות קרח. בעבר, היינו הולכים בסוואנה לפני כמה אלפי שנים, מה תוקף אותנו נמר? היו לנו 3 תגובות אופציונליות. קוף אותו בחזרה, קפה במקום מתוך תקווה שהוא לא יראה אותך, או ברח. בכמה אלפיות שנייה האלה, כל הגוף נדרך. כל המערכות שינו את הפעולות שלהם, גם הסימפתטית וגם הפרסימפתטית. הורמונים הוזרמו לגוף. הדם געש בנו. המתח גאה ועלה. וכל זה כמה אלפיות שנייה כדי לקבל את ההחלטה הנכונה. מה הבעיה עם היום? היום אין נמרים אמיתיים. היום כל הפחדים שלנו הם פחות משמעותיים. מה אני מפחד? לאבד את הפלאפון? מה אני מפחד? משיחת נזיפה עם הבוס? מה אני מפחד? שיפטרו אותי מהעבודה? הרי אף אחד מהאלמנטים האלה לא יגרום לי למוות, לא יגרום לי לכיליון. אבל המוח עדיין תקוע בנמר האמיתי. ובמקום שהפחד שלנו מהנמר האמיתי יהיה כמה אלפיות שנייה, הלחצים שבהם אנחנו נתונים בעולם המודרני נמשכים חודשים על גבי חודשים. השיחה עם הבוס שלי בעוד שבועיים, המבחן הגדול שלי בעוד חודשיים, ואני כבר לחוץ ממנו. וכל האלמנטים הגופניים באים לידי ביטוי בקונסטלציה הזאת. זאת אומרת, הגוף שאמור להתמודד עם לחצים
פיזיים, גופניים ונפשיים במשך כמה אלפיות שנייה, מוצא את עצמו מתמודד עם לחצים כאלה במשך חודשים על גבי חודשים. זה גורם נזק אדיר ללב, לכליות, לכבד, למוח, לתחושת האושר שלנו ולתחושת הרווחה שלנו. וזה בסך הכל נמר של קרח, זה נמר שאם נדע להמיס אותו, הוא לא יהיה קיים. ועד עכשיו דיברנו, חפרנו, בואו נעבור לפרקטיקה. בואו נעבור לפרקטיקה. איך אני משיג אושר וחוסן נפשי דה פקטו? אז שימו לב, אני מציב לכם רגע רשימה. תנו ברגע מבט, והנה מיד אני פורט את 9 האלמנטים לפרטים. שימו לב. אנחנו מתחילים ברשימת הטוב. שימו לב, כל ערב, אתם עם הילדים, עם משפחה, עם עצמכם, עושים רשימה של 3 דברים טובים שקרו לכם היום. לדוגמה, קמתי בבוקר, אכלתי ארוחת בוקר כיפית עם כל המשפחה. אלמנט שני, הלכתי לעבודה, והייתה לי שיחה מעולה עם הבוס. אלמנט שלישי, קראתי ספר מעולה, למדתי ממנו המון. אלמנט רביעי, הקשבתי להרצאה על חוסן נפשי ועל אושר, ולמדתי דברים חדשים, והזמן טס לי. למה זה טוב? אני אסביר. המוח האנושי מוכוון לרע. אנחנו מחפשים כל הזמן את הרע, ויש בזה היגיון. אני אסביר שוב. לפני 2000 שנה הלכנו ביער. הלכנו ודני. פתאום אמרנו לדני, דני תקשיב, אני שומע רעש בשיחים. דני אמר לנו, עזוב, זה שטויות. ברקנו. ודני טרף נמר. מי הותיר את הגנים שלו הלאה? אנחנו. זאת אומרת, הפסימים, החשדנים, הם אלה ששורדים. המוח מוכוון לרע. אתה רואה 100 פרצופים סביבך, פרצוף אחד שאינו מחייך, אתה מתמקד בו. המוח מוכוון לרע. בזוגיות, על כל חוויה אחת שלילית, אתה צריך 5 חוויות חיוביות. חברים, תמיד שאני אומר את זה בהרצאה, יש שאומרים לי, אבל רגע, אבל כל הניסויים שלי, לא היו לי 5 חוויות חיוביות. אז אני אומר, תתחיל לעבוד על זה. תתחילו לעבוד על זה. ואז מה קורה כשאתה עושה את רשימת הטוב מדי ערב? קודם כל היום, המוח שלך, במקום לחפש את הרע, מחפש את מה? המוח שלך מחפש את הטוב. הוא מחפש מה להגיד בערב, והיה טוב. אז אתה מתחיל לחפש את החוויות החיוביות. עשיתי אימון ספורט טוב, ראיתי סרט טוב, שתיתי קפה פצצה לאטה. אוקיי, אתה כל הזמן מחפש את החוויות החיוביות, ושוב אני חוזר על ההמלצה שלי כל ערב, לפני השינה, 3 אלמנטים טובים שקרו לנו היום. אני אומר על הדבר השני, עשה טוב לאחרים, אלטרואיזם. שימו לב, כל המחקרים מראים שככל שאתה יותר תורם לחברה, עושה טוב לאחרים, אתה נתרם מזה אפילו יותר משאתה תורם לאחרים. זה כמה סיבות. קודם כל, אתה לא מתרכז בצרות שלך, אתה מתרכז בצרות של אחרים, אתה רואה שלאחרים יש צרות הרבה יותר גדולות. דבר שני, אתה רואה סביבך אנשים מחייכים. דבר שלישי, זה נותן לך תחושת ערך עצמי. עזרתי למישהו, עשיתי למישהו טוב. לכן חברים, אמרו מעתה, אני רוצה להתנדב, אני רוצה לעזור, אני רוצה לסייע, כמו שזה יסייע לאחרים, לי זה יסייע פי 10. טבלת שליטה. פה אלמנט שלישי ומאוד מאוד מאוד לא משמעותי בעיניי. שיש לנו איזושהי משימה, יש לנו איזושהי בעיה, אנחנו נוטים להתרכז הרבה מאוד פעמים בדברים שאין לנו מה לעשות איתם. אין לנו יכול לשלוט בהם. חלק מפיתוח חוסן נפשי, זה יכול שלנו להבדיל בין עיקר לטפל, בין מה שבשליטתנו למה שאיננו בשליטתנו. שוב, בואו נתייחס למצב דהיום. יש אזעקות, יש טילים, על מה אני לא יכול לשלוט.
אני לא יכול לשלוט מתי יהיו טילים. אני לא יכול לשלוט באיזה עוצמה יהיו הטילים. אני לא יכול לשלוט באיזו קרבה הטילים יהיו לידי. אבל מה אני כן יכול לשלוט? אני יכול לשלוט בזה שיהיה לי ממ"ד מתוקתק. אני יכול לשלוט בזה שבממ"ד יהיה אוכל, מים, פיצוחים, טלוויזיה, רדיו ופנס. אני יכול לשלוט בזה שתהיה לי קבוצה משפחתית, וואטסאפ משפחתי, שבו במקום שכולם ייכנסו להיסטריה, אנחנו נקבל החלטה שאנחנו שולטים בה, וכל אחד שנכנס לממ"ד, שולח בקבוצת הוואטסאפ המשפחתית, אני בממ"ד, אני מוגן. וכשמסתיים האירוע, שולחים כזאת וואטסאפ משפחתי, הסתיים האירוע, יצאנו החוצה. זאת אומרת, אני צריך להתרכז בדברים בהם יש לי יכולת לשלוט. אוקיי? ניתן דוגמה גם פה, אפילו מההרצאה. מה אני יכול לשלוט בהרצאה ואני לא יכול לשלוט בהרצאה? אני לא יכול לשלוט בהרצאה כמה אנשים יקשיבו לה. אני לא יכול לשלוט בהרצאה אם היא תעניין את האנשים שיקשיבו לה. אבל מה אני כן יכול לשלוט? אני יכול לשלוט שהמצגת תהיה מתוקתקת. אני יכול לשלוט שאני אבוא מוכן להרצאה. אני יכול לשלוט בזה שכבר יש לי ניסיון קודם ואני יודע מה מעניין אנשים יותר ומה מעניין אנשים פחות. זאת אומרת, אני צריך להתרכז בדברים בהם יש לי יכולת לשלוט. והאלמנט הנוסף, חברים, שחרור אנשים רעילים. מה זה שחרור אנשים רעילים? בואו נבין רגע מה זה בכלל אנשים רעילים. תשימו לב, חברים, בעולם יש למעלה מ7 מיליארד אנשים. למעלה מ7 מיליארד אנשים. אנחנו לא צריכים להידבק לאנשים שעושים לנו רע. עכשיו, אדם רעיל זה לא חייב להיות אדם שהוא רע במהות שלו, זה אדם שהוא רע לנו. מה זאת אומרת אדם שהוא רע לנו? יש אדם שהוא מאוד מאוד נחמד, מאוד מאוד חיובי, אבל כל פעם שאנחנו מצליחים, הוא תוקע לנו איזה משפט שלא נעים לנו. הוא מביך אותנו, הוא לא מפרגן לנו. אז הוא לא אדם רע, אבל הוא רעיל לנו, ואנחנו צריכים לשחרר אותו. עכשיו, אמרתי לכם בהתחלה, אנחנו רוצים להקיף את עצמנו באנשים, אבל לא באנשים רעילים. לא באנשים רעילים. זה הרבה יותר קשה שזה בני משפחה. הרבה יותר קשה שזה בני משפחה, אני מסכים עם זה שתמיד אומרים לי שבני משפחה אי אפשר לשחרר. אפשר לצמצם מגע. אפשר להיערך נפשית, גם לבני משפחה רעילים. ועכשיו יש לי פה שתי טכניקות קטנות, איך להתמודד עם בני משפחה רעילים או עם אנשים רעילים בכלל, נגיד הבוס בעבודה, שאין לנו אפשרות להימנע מהם. אז תראו, עצה ראשונה שאני נותן היא פחות רדיקלית, השנייה מאוד רדיקלית. אז מה זה פחות רדיקלית? פחות רדיקלית היא כזאת. תחשוב שהאדם הרעיל מת, ואתה צריך לחבר לו הספד. עכשיו, למה זה טוב? קודם כל, הוא מת, אנחנו שמחים. ב', הספד, זה אומר שהוא חושב שאנחנו אוהבים אותו, ואז הוא ביקש שנכתוב לנו את ההספד. וג', בהספד, אתה מחפש את התכונות החיוביות של הבן אדם. אז תראו, הוא היה קמצן פתולוגי. הוא היה קמצן פתולוגי. מה תגידו בהספד? הוא היה חסכן כי הוא דאג למשפחתו. הוא היה מרבה מלל, מדבר לו הפסקה מבלבל במוח. הוא אהב לשתף עם סביבתו דברים שעברו עליו. הוא היה איש רע. הוא היה מתבודד. הוא היה עוקצני מאוד. מה תגידו? הוא היה שנון. הייתה לו תפיסת עולם ומציאות משל עצמו. וככה אתם מוצאים, גם בבן אדם הזה, הרעיל, אז אתם לא יכולים להימנע ממנו, משהו חיובי. ומה זה הרדיקלי? הפתרון הרדיקלי. הפתרון הרדיקלי הוא אם חלילה, אתם מדמיינים לעצמכם, שנותרו לכם 7 ימים לחיות. ואז אתם שואלים את עצמכם, יש לי 7 ימים לחיות. אם אני בכלל אתעסק עם הבן אדם הזה, אם הוא בכלל יעניין אותי כשיש לי 7 ימים לחיות, ואני מבטיח לכם שהתשובה שלכם תהיה לא. הוא לא מעניין אותי, אני משחרר את המחשבה שלי מהאדם הרעיל הזה. אבל נעבור לפרמטר הבא. פרגן לעצמך פעם אחת ביום, שעה ביום, רק לעצמך. אז תראו מה עשיתי פה, תראו את התמונות איזה יופי.
אנשים שאוהבים לרוץ, אנשים שאוהבים לשחות, אנשים שאוהבים לקרוא, אנשים שאוהבים לשחק כדורסל, שאוהבים לראות תוכנית בטלוויזיה. עכשיו, פה אני אתן לכם עצה. תמיד אנשים אומרים, אין לי זמן. כי בעולם המודרני אנחנו בלחץ זמן אדיר. אני אומר, תחררו. הסוד לשעה אחת ביום, זה שכל בני הבית, וגם אתה, יודעים לדוגמה, שמ8 בערב עד 9 בערב, דני עושה רק את מה שהוא אוהב. אף אחד לא מפריע לו, אף אחד לא מציק לו. אתם תוך חודש תגיעו למצב שבו, אם מ7 עד 8 בערב לא תעשו את מה שאתם אוהבים, בני המשפחה יתהו. למה דני לא עושה את מה שהוא אוהב? זה השעה של דני, יש מה לא מפריעים לו. והם ילחצו עליכם לעשות את הדברים שאתם אוהבים. והנה פה, דיברתי על זה, חזק את עצמך, כיף את עצמך, באנשים חיוביים ומסגרות חברתיות תומכות. חברים, שימו לב, זה הבסיס לאושר. תקיפו את עצמכם במסגרות חברתיות. תראו מה עשיתי לכם פה. ממנט, סדנת בישול, ריקודי עם, ככל שיהיו סביבך יותר אנשים, ככל שיהיו לך יותר מסגרות חברתיות, ככה האושר יגדל. עכשיו, בעולם המודרני זה מאוד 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 בעייתי. אני לא מדבר על מסגרות חברתיות באינטרנט, לא מדבר על קבוצות זום, לא מדבר על קבוצות וואטסאפ, אני מדבר על אינטראקציה בין אישית פרונטלית. עכשיו שתבינו, העולם השתנה לפני 100 שנה. כשהיו שואלים בן אדם כמה חברים טובים יש לך, הוא היה נותן מספר של 3, בממוצע כ3. היום כששואלים אנשים כמה חברים טובים יש לך, הממוצע הוא 1, ויש אף פחות. כלומר, אנשים פחות קומוניקטיביים, בגלל שיש לנו את כל ההסחות, את המחשבים, את הטלוויזיה, אבל אלה אינם פתרונות. הפתרון הוא להקיף את עצמך בסביבה חיובית תומכת. אני חוזר ואומר, כל הממצאים, כל המחקרים מדברים על פרמטר אחד בודד. הפרמטר שכולם מדברים עליו לאושר הוא מסגרות חברתיות תומכות. יש לי מי לדבר, יש לי מי להתייעץ, יש לי על מי להישען, ויש לאנשים אחרים את היכולת להישען עליי. ופה, חברים, אני עובר למצב שלנו, 2 עצות אחרונות. כמעט 2 עצות אחרונות, שלי 3 עצות. 2 עצות הבאות הן עצות של מלחמה ומצבי מצוקה, ואני רוצה לדבר רגע על התקפי חרדה. תראו, אני רוצה רגע להסביר מה זה התקף חרדה, ברשותכם. התקף חרדה, חברים, זה מצב בו לפתע פתאום אנחנו, או מישהו מסביבתנו, מתחילים לנשום נשימות כבדות, הלב פועם מהר, אנחנו מתחילים להזיע, מתחילים לאבד אוריינטציה מרחבית סביבתית והיעדר תפיסה עם המציאות. עכשיו שימו לב, קודם כל אני מתחיל עם הבשורות הרעות. יכול להיות שזה התקף לב, ואנחנו יכולים ללכת לבית חולים לטפל בזה. אבל סיכוי גדול מאוד שזה התקף חרדה, במיוחד בימים האלה. מה עושים? מה עושים? אז בואו נדבר קודם כל מה קורה אם אנחנו מקבלים התקפי חרדה. עכשיו אני רוצה רגע לדבר לכם על מספרים גם כמובן, מדברים על כ10% מהאוכלוסייה ומעלה שעברו התקף חרדה בתקופה האחרונה. זה כמות שהיא אדירה. קודם כל, כשאני עובר התקף חרדה, אני צריך להבין שאני עובר התקף חרדה. להגיד לעצמי, ינון, אתה עובר התקף חרדה כרגע, אתה צריך לטפל במצב. דבר ראשון, לנשום. לנשום נשימות עמוקות. אוקיי, במשך דקה שלמה, לנשום עמוק, לשאוף עמוק. לנשום עמוק, לשאוף עמוק. להגיד לעצמך, ינון, אתה עובר התקף חרדה, ואז יש את השלב הבא, להתחבר שוב למציאות. להתחבר שוב למציאות. איך אתה מתחבר למציאות? אתה מסתכל על הקיר ואומר, זה צבע לבן. אתה מסתכל על ספר, אתה אומר, זה ספר שקראתי. אם אפשר להריח משהו, לשחות לימון, או לשים איזשהו בושם, גם זה מחבר אותך למציאות. אוקיי, ואז
השלב הבא, להטיל על עצמך משימות. אתה צריך להטיל על עצמך משימות. אני אלך, אני אכין כוס תה לדני. אני אלך, אני אבדוק שכולם בסדר. ואז לאט לאט לאט, התקף החרדה דועך. מה קורה עם אנשים אחרים לידינו חוטפים התקף חרדה? אוקיי, אתה מזהה שבן אדם בהתקף חרדה, אתה מזהה אותו מזיע. אתה מזהה שהוא לא באוריינטציה. אתה מזהה שלא מבין מה קורה סביבו, אתה מזהה שהוא לא מגיב טוב. אתה תופס לו את היד, מחזיק לו את היד, אומר לו תנשום, נושם איתו ביחד. ואז אתה נותן לו לגעת במשהו בסיסי, בספר, בעט, בפלאפון. אוקיי? ואז אתה מטיל עליו משימות. אתה מטיל עליו משימות, כמו שהטלת על עצמך, תטיל עליו משימות. תתקשר לסבתא, תתקשר לדודה, תבדוק לי מה קורה פה, תבדוק לי מה קורה שם. שוטף לו את הפנים. ולאט לאט אתה מחזיר את הבן אדם לאוריינטציה תפקודית. אלמנט נוסף שהוא גם רלוונטי מאוד לתקופה הנוכחית, התמודדות עם נדודי שינה. חברים, אנשים נרדמים פחות טוב. עובדתית, אנשים נרדמים פחות טוב. מה עושים? מה עושים? אז פה יש לנו כמה עצות. דבר ראשון, בואו נדבר רגע על חדר השינה. חברים, חדר השינה צריך להיות סטרילי. לא עובדים פה. זה לא חדר עבודה. חדר עבודה הוא חדר שינה. מצעים נקיים וריחניים. סביבה נעימה. הכל שקט, הכל שלב. אופציה לסגור חלונות כדי חושך מוחלט. אוקיי? הדבר הראשון שרלוונטי בשינה זה שתהיה לי פינה שבה אני רגוע ויכול לישון. אלמנט נוסף, לבצע פעולות מקדימות לשינה, רגועות. קריאת ספר, צפייה בטלוויזיה. אלמנט נוסף, לא לריב לפני השינה. אם את רוצה לכעוס על הבעל או לכעוס על דודה, ואתה רוצה בדיוק לריב עם החבר הכי טוב, לא לפני השינה. תדחו את זה לפעם אחרת. אוקיי? לא לעשות גם עוד אלמנטים מעוררים, לא לשתות קפה נגיד לפני השינה. זה ישאיר אתכם ערני. עוד אפשרות כמובן, להתיש את עצמך לפני השינה. אם אתה רואה שאתה לא נרדם, אז אתה יכול לרוץ שעה להליכון, ואז לקרוא ספר, ואז לגשת לשינה. עוד אלמנט, לנסות שהשינה תהיה בזמנים קבועים. הגוף, יש לו שעון ביולוגי פנימי. כששעון הביולוגי הפנימי עובד נכון, אזי יותר קל לגוף להירדם. והנה חברים וחברות, אנחנו מגיעים לאלמנט האחרון של העושר. זה אלמנט שאני מאוד דוגל בו ומאוד מעודד אותו. באופן פרסונלי אני מאוד מאוד מאמין בו. האלמנט הזה נקרא ספורט. חברים, ספורט, וגם תזונה דרך אגב, אני מדבר פה על ספורט. ספורט הוא סופר משמעותי לאושר. האנדרופינים גועשים בנו, השרירים מתחזקים, אפשר פעילות קבוצתית, אפשר פעילות ביחידניות, אבל ספורט הוא מפתח מאוד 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 משמעותי לאושר, לא משנה איזה ספורט. אתה לא יכול לשחק כדורגל, תרוץ. אתה לא יכול לרוץ, תשחה. אתה לא יכול לשחות, תעשה הליכות. אבל הספורט הוא מאוד מאוד משמעותי, גם לבריאות הפיזית וגם לבריאות הנפשית שלנו. זהו חברים, אני סיימתי, מקווה שככה סייעתי לכם, ואני אמשיך בהרצאות הנוספות. תודה רבה לכם חברים, ושיהיה המשך יום מצוין.